גם שמה. כן. Yeah.
אתה יכול לקחת את זה לשם, אתה עושה לי מה אתה מה עוד אתה צריך? אני רק להבין מנהו של משורת לנאום לא, אבל צריך להשאיר את זה כושי בית גבי, שם שנילה נטלי סיים? נטלי? סיים? מה? את סיימת את הציורים שלה? נעמי, עלתה עלייך! כולם משאירים פה רעים של ילדים משאירים שם. בשביל זה רושמים את השם, כדי שנדע שם שלה. הנה, רואה, היא גם סיימה את פיסת את העבודות שלה. תכף, היא תבש פה שיהיה מתסיק. חיים נבדוק לרשום את הנאות. אז בוא נבדוק בלי הפינה הזאת, הפינה הזאת נבדוק מה שנקרא. טוב? אבל אישה לזה, עכשיו תרשום את הרצון. אוי, אתה רוצה, אתה נשאר כבר רצון. אבל אני שואלים לך, אם תרשום מאחורה באלד יבוא, הוא לא ידע שהעבודה שלך, הוא יכול לתת לו את הרצון הזה. כי הם לא מסתכלים מאחורה, הם רואים שמתאבים על השוק. מה אתה רוצה שאלת בטח? סיימנו? בוא נצחוק את הסנצל. לא, נכון? איזה צבע? עכשיו הוא נאור. אבל נאורי, אני זורק את זה לפח. כולם רושמים פה כדי שידעו שזו עבודה שלך. לגדור אחרי שזה יתיירש. כן, רק בבית גוסטים, אחרי תתפלקן, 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 אוי לאלה! פיצה מוכן? אני אסיים נטלי. נטלי סיים? מה הצלחה? מה הצלחה? סגול, בסדר. תסיימי ונאכל שם, נלך לאכול. כאילו, זה? ירוק... תשתמשי. לא, לא, יש פה. ביי! בואי נטלי, בואי הנה, נטלי. בואי נטלי פה, שיש מנו.
זה סטנס. קמתי יאללה נאור, השארנו את זה להתייבש, תודה רבה. יאללה נאור, בוא נלך לאבא. נטלי, תסיימי ונלך לאכול. מה את רוצה? תגידי לה, אפשר נצצים? תבקשי, לכי, תבקשי. אין אפשר נצצים. אמרה כן? טוב. אני יכול להכין את זה גם רוח? כל מה שיגור זה גור. כל מה שיגור זה גור? מסיימת. הנה שם הולך לך, מחכה לאכול שם. בואי, סיים? סיים? בואי נלך לאכול. רגע, קודם שסיימת, אני צריכה לשים את זה ביבש שם. בואי, אני אשים. אני אשים. סיים, אני אשים. ונאכל, טוב? מה? אני רוצה לראות לך איפה בדיום שלי. הוא שם. הוא שם. לא, בואי נשים פה. אוקיי. אמא, דדתי את זה את הבדיום שלי, זאת. כן. את זאת האות של הקרן של הים, הוא יתבש. טוב, יאללה, בואי נלך לאכול. רגע, קודם. שטוף ידיים.